מה קורה אנשים? פודפנק 32. וזה הפרק שחיכיתם היום אליו. אני... בוא סתם דבר! נגד שלו, לא שם. תפסיק כבר לקטוע אותי באמצע! תתחיל. סתום את הפה, עדיין לא גמרתי את הדיבורים שלי. אז מה קורה אנשים? פודפנק 32, היום אנחנו בפרק החמישי של טרריה. והיום אנחנו... רגע, באתי להרוג אותך ב-PvP. אוקיי, תפסיק לקטוע אותו, ומה? והיום אנחנו הורגים את האיוב קזולו, או איוב קרולו, או איך שלא קוראים לו, איוב פלוץ. איוב קזולו. צריך שיר. מוכנים? תסתכלו על האור היפה שלי, תסתכלו. מוכנים? מוכנים כבר? כן. זמן אותו לעזאזל! רגע. איתי, אני שורף אותך, ועכשיו יום. רגע. אתה לא ערב. תומא, תראה את הבוקר. אני אשרף לך את העין. נצטרך לחכות. מקסים, תעצור את הסרטון. תצילו! יש פה את... אנחנו צריכים לחכות ללילה הבא, למה כי עכשיו בוקר. טוב, אז חברים, אנחנו נחזור אליכם כשיהיה לילה. וחזרנו! נו, מקס, תומאס, בוא לכאן. מזמנים את איוב קזולו. וחזרנו אחרי איזה הפסקה מטורפת. וחזרנו אחרי שהבאתי לו את הקסדה מגניבה. טוב, יאללה. אני כבר התמודדתי מולה פעם. Get off my face! תראה, תרוג אותו איתי, תראה! בגלל זה אתה לא את השיקויים הבאה. הצילו! אני התמודדתי מולו כבר. תגידו לו... לא, שקט! טוב, זה היה טעים. אני יודע כבר כמעט את כל הטריקים שלו. אני צריך עוד פעם אחת ואני יודע את כל הטריקים שלו. יש, אני צריך לב. לא, אני צריך! אני בכלל עוד שנייה מת! אוקיי. תשים את השיקויים על האינבנטורי. ככה אתה יכול להשתמש. זהו, נגמרו לי כל השיקויים! מה לעשות? יש לך פטריה, אז תשתמש. אאו. יש לי לב. תומאס, אז תרוץ אם יש לך לב. הוא ילך עליי. כן, שלותי, יש לי שוריקנים. הצילו, הוא הולך עליי! לא, לעוד זמן, רע. מה הוא מסתכל עליך? היי, מה הייתי עם בלה. אני הרי זה הצילו! הולך עליי. למה אתם לא מצילים אותי? אני מנסה להרוג אותו. הוא הולך רק עליי! עוד מעט, יופי, עוד מעט הוא ישתנה, ואז הוא מפגר יותר, אבל הוא מוריד גם יותר. איתי, קח! לא! לא, באמת איתך! אני מנסה להרוג אותו, מה אתה לא מבין? אתה עוזר לנו, תומאס! מקסים, בוא מהר לכאן! אני מנסה! אבל אין לי דברים שאיתם אני יכול להרוג אותו, אין לי חץ בקשת. יש לי לב. רגע, בא לי ליצור לעצמי חץ בקשת. שיט. כולנו מתים. אוי לא, הוא בא עליך! עלי מהר! עלה! אני לא יכול, הצילו! אני בא! למה הוא תמיד רודף רק אחריי? זה עדיין לא התחייה לי! תיקח את החייב ותתחיל לשעשע אותו! אני בא אליך! יו, נשארו לי רק עוד 51 חצים! תמות! יו, לא נשארו לי הרבה חצים! זהו, נגמרו לי השוריקנים. אוי לא! אוי, ואבוי, הוא עומד להשתנות! ועוד 3 2 רגע, עדיין לא, יש עוד זמן. 3 2 רגע 3 0 עכשיו כפול יותר. כמה חיים לעזאזל יש לו? 800 חיים. אני מהר חייב להיכנס לתוך הבית. תישאר חי. אני מכין לעצמי חץ בקשת. עכשיו זה רק אני ואתה. זאת רק ספאון. אוי לא, אומר לי גם עליך. אם אני עדיין נשאר
איתי, אני באה! לא! הוא הרג אותי! אל תיגע לי בכסף! לא! לא! מקסימום! בוא אליך! אל תהרגו אותו! אני הורג אותו! אל תהרגו אותו! אני הורג אותו! תנו לי את התואר! אני הורג אותו! מהר! תראה מהר! למה אתה לא עושה לי אף פעם, מה? לאן הוא נעלם? אתה חברה! או למטה. למטה? הוא ברח. מה? כמה דשות יש לכל אחד? לא יודע. לי 4. למה? כי אני רוצה לעשות אותו עוד פעם. לקחת לי את הכסף. תומאס, תפסיק כבר לקח לנו את הכסף! מה? אתה לקח לנו כל שעה את הכסף! איך אני מסוגלת לכם? אני עושה יותר חצים. בפעם הבאה אני הורג אותו. רגע, איך אני עד שאתה כבר בא? תוקפים אותו בכל קחו את הכסף שלכם, בואו לפה. תביא את כל הכסף. יש לי 2 גולד קוין. קחו כבר. שלי. מה? תביא גם את שלי. אבל לא תפסתי את שלך. זה יהיה רק שלי. מה? הוא גם לקח את שלי. זה החדר שלי בעיקרון. אז כן. לא, זה החדר שלי ושלך, תומאס. לא רק שלך. זה החדר שלי ושלך. הכנתי עוד מקום. זה חדר גדול. אוקיי. כל הכבוד, תומאס. מקסים. מה? אם יש למישהו קאבלסטון, אז תביאו לי, וגם תביאו לי עץ. להגיד למה? למה? יש לי מלא אני עץ אחת. צריך מלא חצים לפעם הבאה שניפגש. יש לי מלא עצים ומלא... לא, צא! תביא. איתי, צא! רגע, לא, זה 3 חדרים. אחד לי, אחד לתומאס, אחד לך. נו, אתה מביא לי מלא קאבלסטון. מה עם קאבלסטון? מה עם קאבלסטון? שכחת? תומאס. מישהו יכול להביא לי קאבלסטון? איתי, להגיד לך מה אני באמת אביא לך? מה? את זה. צא החוצה. תודה. היי, די! לא! זה שלי, לא, זה שלי החדר הכי קטן, זה של מקסים, ופה של תומאס. למה זה הכי קטן? החדר שלך? והחליפה שם שמע, שלי. החדר שלך זה זה שפה. אוקיי, יש... אוקיי. למישהו יש מלא קאבלסטון, אז שיביא לי, אני חייב מלא. לא אכפת. אני יוצא לחציבה. אוקיי. ושאף אחד לא ייגע לי בתיבה. למה? כי יש לי שם מלא כסף. אוקיי. זה גולד קוין. וקיבלתי אמברלה עט. כמה זומבים! אני משעשע זומבים ועוד... יש לי קופר פיקקס. גם לי יש, איתו מתחילים. לא, אבל שלי עם פסט ספיד. ונו. גם שלי משופר. 35 פיקקס פאוור. 25. לשלי יש? זה הפיקקס הרגיל, אבל עם עוד 25 דמש, 5 קריטיקל סטרייק צ'אנס ועוד 15 קנוקבק. נו, ככה גם שלי. ולמישהו יש עדשות? לא. יש לי רק 4. יש לי ותומאס רק 4 בטבע שלנו. אז תביאו לי, אני חייב. אתה מזמן אותו עוד פעם, נכון? כן. ידעתי. אז תביאו. שיקח אותם. אבל אני לא יכול להיכנס לתיבה על המשהו. לא, כי אני בתוכה. אז איך אני אקח? חכה שנייה. אני נכנס אחרי מקסים. יש לכם 4 בסך הכל, אוקיי? זה מספיק לי עוד פעם אחת לזמן אותו. אבל יכול לקחת בבקשה את 8 ג'ל. תומאס. מה? תסתכל מה שמתי. אני לוקח מכם ג'ל, אוקיי? זה... לא, זה שלי! רגע, אתם רוצים מה אתה לוקח את הרוקט צ'אנג? זה שלי. נו, תביא כבר! איתי, תביא להיכנס! אני יכול לקחת את הרוקט צ'אנג? אני יכול בבקשה? תביא כבר להיכנס! אוקיי. הצילו! אין בעיה.
שלי! כבר רצחתי את כולם שם. באמת, אז למה קיבלתי כסף? ככה כי הוא הרג. הוא הרג ואתה כל הזמן גונב לנו. אני באתי גנבתי את הכסף שלי ואני רצחתי אותם בעצמי. ואני עוד מות. אני קיבלתי 120 כופר, להביא לך אותם? אל תתקרבו לחדר שלי. טיקי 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 טיקי. אני לא מדבר עם ילדים שגונבים לי דברים. זה לא אני, זה איתי. לא רק לך הוא גונב. אז מקסימום אתה יכול להיכנס לחדר שלי. אבל איתי לא. אוקיי, אז אתם רוצים את זה שמזמן את איי אוף קזולו? כן. אז די, אל תגיד, אני לא גונב דברים. אתה גונב את הכסף. מקסימום, תומאס, להביא לך את הכסף שלקחתי? מקסימום, תסתכל מה כתבתי על הסליים שלך. מה? תסתכל מה כתבתי על הסליים שלך. איפה? ייי. מה, תומאס, בוא לכאן, אני נותן לך. $120 אתה אומר? אוקיי. 30... 120. אני בכלל לא... 120 קיבלתי קופר, ו-90 זה סילבר כבר. אז 30... אתה יכול לשים את זה פה. הנה, כך, בוא לכאן. רגע, חכה, עדיין לא גמרתי. זהו. תומאס, תראה מה אני כתבתי. בבקשה. שנייה. אני יכול? לא! רק לראות. לא! Slide is name PT. אבל זו הדרך היחידה להיכנס אליי לחדר. אבל זהו, הרסתם את כל ההפתעה. הרסתם את כל ההפתעה. ומה? רגע, אני לא יכול לראות מה כתוב לו. מקסימום סליים. לך, זו מדורה שלנו. תכין לעצמך מדורה משלך. לך. כן, אז חכו, אני מכין חצים. אבל מלא אוכלים. ואיך את זה בואו? אני יכול להשאיר ממכם טוץ'? מה? אני לא צריך. להביא לכם טיקי טוץ'? לא, כבר יש לנו. אוקיי. אתם יכולים להוסיף את דני. ואיזה מעפן התיבה שלך איתי. זה גולד. היי, וחוץ מזה זה שלי. זה. הדגל. הדגל. אני שמתי אותו פה. לא, צריך לשים את זה לווילג'רים. למה? ככה. כי ככה הם יותר טובים. למה? כי ככה הם יותר, או ככה הם יודעים יותר שזה הבית שלהם. שיהיה. אז אני ותומאס הולכים להשיג כמה סליימים. נו, לא סליימים, אלא זה. אני לוקח את הגולד צ'סט שלי. אני עכשיו במיינינג קצר. כן, אני הולך למצוא את אוי, הסקלטון. קבלסטון, מצאתי קבלסטון. יש חצים של אש. שלי. מצאתי מלא קבלסטון. חצים של אש? כן, שלי. תביאו לי. לא! אתם רוצים להרוג את האף קזולו? אתה לא היחיד שיש לו חץ בקשת, יודע? אבל מה שאתם ביחד ואני לבד? איתי, למה אנחנו צריכים להביא לך כל דבר ולנו... לא, רק שאלתי אם אני יכול. אז אני אענה לך בתשובה קטנה ופשוטה. לעולם לא! טוב חברים, זה היה נראה לי הכל היום, אז יאללה ביי.